זה רק מתורה. לא יודע אם סיפרתי לכם, אני אספר. אצלנו בישיבה שהייתי בחולון, זו הייתה ישיבה של קיבוץ גלויות. ספרדים, ליטאים, חסידים, בעלי תשובה, חרדים מלידה, סודנים, אריתראים, כולם בישיבה. אחד בישיבה נהיה זמר. פייטן. טוב. איזה אירוע. אחד החתנים אצלנו הזמין אותו. עכשיו הוא אצלנו בישיבה, יש לו כל טוב. קיצר, אתם מחובר. מכנסיים צמודות. שיכול ללכת, לא יכול לקפוץ. או שהוא רק קופץ, יש כאלה מחמירים. שאם אתה יכול ללכת, אז זה לא צמוד, אחי, כאילו. אז נטו, כאילו, רק ככה קופץ, הוא לא יכול לזוז. וגם חולצה, אתה יודע, משהו כזה מיוחד. קיצר, יש לזמרים המודרניים עניין שלא יהיה שום קשר בין הבגדים. כאילו, בין החליפה, ירוקה, מכנסיים, טורקיז, עניבה, אדום אוף ווייט. מה הקשר? לא יודע. אתה יודע, כמו זה קרה, טובי שבת שר. ועכשיו באופנה יצא גם בלי גרביים. סידרתי את החופה, פתאום אני רואה, אח של החתן, חרדים, מודרני. אח של החתן בלי גרביים. עכשיו, לא הכרתי את האופנה. עכשיו, הוא גם עשה מכנסיים כאלה למעלה, והיה לו כאילו את השערות של הרגליים, והיה כמו איזה גאטקס כאילו אישי כזה, בלי שעטנז, ובלי נעליים, ובלי גרביים, ונעלי אלגנט. אז אני, אתם מכירו אותי שאני אוהב לצחוק. אמרתי, רבותיי, לפני החופה מקבית לאח של החתן, אם אפשר לגרביים, באתי להגיד, פתאום אני קולט שגם החתן בלי גרביים. זה משפחתי. משפחת אקזמה. מה הולך כאן, רבותיי? מה זה האופנה הזאת? אתם יודעים מה הרב דסלר כותב? למה החילונים מכניסים אופנות בשונות? הוא אומר שאצלנו, אצל החרדים, נכנס ג'וקים, אצל החילונים זה נהיה פילים, כך הוא אומר. הוא אומר שלחרדי יש ג'וק, לחזור פתאום למקבץ סקוטי שלבש סבא של החפץ חיים בבר מצווה של הנוברדוק, של הסבא של האמא של הנוברדוק. שלנו נכנס ג'וקים כאלה שחליפות כאלה מאז. לחילונים בפילים, כך אמר הרב דסלר. שג'וקים אצל החרדים, אצל החילונים זה נהיה פיל. מוריי ורבותיי, עשינו לב טוב. הוא שר, התחיל השיר, ויצא קטע שהכרנו אותו. אז כאילו עזבנו את החתן, וכולם מסתכלים על הפייטן, והוא, אמן אמן, אמן אמן, אמן אמן אמן. הרב חיים רבי קלט את זה. נדלק לו העניינים. עכשיו מי שמכיר אותו, איש אמת, הוא לא רואה, הוא הכי נחמד בעולם, עד שזה מגיע לעניינים של תורה. הוא קנאי לתורה ברמה אש. הוא תפס את הרמקול. עכשיו אז אמר, הוא אומר, בודאי, פלוני שלנו נשמע טובה. הוא חמוד. אבל הוא מסכן. לא הלכנו אצלנו בישיבה, זוכרים איך קשה לו בתוס ועוד מסגן, הוא דפוק, עליו רגע, הוא לא עבד דפוק, הוא אומר, זה בעל תאווה, אתה רוצה מכנסיים, הוא כן, ויש צ'פצ'ול, אומר, אתם בני תורה, אתם שווים אותו, אוי, אוי, הוא אין לו השגות, הוא לא מבין, איך הוא כדי, הוא קיבל את הרמקול אחרי זה? לא יודע מה לשיר, הוא התחיל לשיר את ה... עוד לא עבדה תקוותנו המכנס משנות אלפיים איתו אני לא יכול להיות חופשי כן, להתפוצץ אם אני לא... כן, לא משנה! זה גם שיר שיצא עכשיו דרך כן, יצאו! הבנתם? אני זוכר, הוא עשה את זה יפה וגם עשה את זה בעדינות ככה קצת עם הומור שהוא קיבל את העקיצה אבל הוא סידר את העקיצה כאילו לפנים עם צמר גפן הוא האחרון שיפגע בבן אדם. רבותיי, אבל אני זוכר שהוא הכניס כזאת גאווה לבני תורה. אני לומד. צריכים להתלהב ממני. צריכים להתלהב ממני.